אז יש הקלטה. בוא נתחיל, אני קודם כל רוצה להציג את הקהילה שלנו, להגיד כמה הודעות, ואז אני אעביר את המיקרופון לשחר, שיש לה הרצאה מטורפת, ואתם הולכות ממש ממש ליהנות. אז ככה, אז ברוכות הבאות להרצאה החדשה של הופכות למפתחות מבית באות. אז מי אנחנו? דבר ראשון, מי שעוד לא מכירה, אז ברוכה הבאה ונעים להכיר. אז זה צוות הקהילה שלנו. נעמי קריגר היא בעצם המנהלת הקהילה שלנו, היא בעצם בן אדם מהמם לגמרי, והיא זאת שגם הכניסה אה, אותי ואת אנה בעצם לצוות הזה. אני ואנה בעצם מנהלות את צוות הפיתוח, צוות הרצאות הפיתוח, שההרצאה הזאת זה בעצם תחת הצוות של הרצאות הפיתוח. יש עוד מסלול שנפתח לאחרונה להרצאות של דאטה סייאנס, שממש מוזמנות גם ללכת ולראות. ויש לנו את המודרציה של הרשימות תפוצה, את הפייסבוק, יש את המכינה למציאת עבודה, שיש להם גם המון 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 תכנים שמאוד מאוד עוזרים למציאת עבודה, אנחנו נדבר עליהם עוד קצת בהמשך. אז מה דרכי התקשורת שלנו? יש לנו בעצם כמה אופציות לדרכי תקשורת. דבר ראשון, יש רשימת תפוצה במייל. בעצם כל דבר שקורה אנחנו מפרסמות גם ברשימות תפוצה במייל. ההרצאה הזאת גם יש חלק מכם שקיבלו את זה גם באמת ברשימת תפוצה במייל. מעבר לזה יש קבוצת וואטסאפ שקטה לעדכונים, שגם שם יש את כל העדכונים. וכמובן יש את העמוד פייסבוק עצמו של הופכות למפתחות, שהוא ממש ה-true source שלנו להכל, ואת כל ההודעות אנחנו דואגות לפרסם גם בפייסבוק, גם בוואטסאפ, גם ברשימות תפוצה, כדי שאתם תהיו ממש מודעות להכל, ותוכלו באמת להירשם בהתאם. מה בעצם יש לנו ברשימות תפוצה? אז הרשמות להרצאות כמו ההרצאה של עכשיו, ומיטאפים שונים, כל מיני סקרים לפעמים אנחנו מפרסמות, כדי לשמוע מכם מה אתם עוד רוצות לשמוע, איזה תכנים חסר לכם, מה הייתם רוצות שאנחנו עוד נביא. זה בדרך כלל סקרים מאוד מאוד קצרים, וזה באמת בסופו של דבר כדי להבין מכם מה הצורך שלכם, ואיך אנחנו יכולות עוד לעזור. אנחנו מאוד מאוד שמחות לקרוא כל פידבק כזה. אז חפשו באמת את הפוסט שנעוץ בקבוצה לדברים השונים. אז התכנים, יש לנו בעצם כל מיני תכנים של הופכות למפתחות ושל באות. כל ההרצאות שלנו מוקלטות, גם ההרצאה הזאת בעצם מוקלטת ותעלה בסופו של דבר לפלייליסט שלנו של הופכות למפתחות בערוץ באות. כל ההרצאות עבר שלנו כמובן גם נמצאות שם, יש שם הרצאות על פרונט-אנד, על איך להתמקח על שכר, על הכנות לרעיונות ליד קוד, שיש ממש 3 הרצאות לאיך להתכונן לליד קוד. איך להתכונן לליד קוד עצמו, וגם פאטרנים של ליד קוד, איך לעשות. יש הרצאות על גיט וגיטה, יש ממש מלא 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 הרצאות. ממש ממליצה לכם להיכנס, יש פה את הלינק ויש פה גם QR קוד. הפלייליסט הזה של הופכות למפרטות נמצא תחת הערוץ יוטיוב של באות, וגם לבאות יש המון המון תכנים טובים. איך להעביר קורות חיים, איך למצוא משרות, סוגי משרות וחברות שונות, מה ההבדלים ביניהם, תוכנית למידה מומלצת לרעיונות, גם פה יש לכם את הקישור לעמוד יוטיוב של באות ו-QR קוד, ומעבר לזה שאת ערוץ היוטיוב של עינת מחט. עינת מחט היא מישהי מדהימה, שיש לה המון המון ידע לתת, והיא מאוד מאוד שמחה לתת את הידע הזה. ויש לה המון הרצאות תחת הערוץ יוטיוב שלה, איך להציג פרויקט, איך לדבר על ברעיון סיסטם דיזיין, ועוד המון המון תכנים אחרים. ממש ממש ממליצה להיכנס לראות. מעבר להרצאות ביוטיוב, יש את הפודקאסט עד הברייקפונט הבא. יש שם כל מיני תכנים גם מאוד מאוד חשובים, איך להתניע תהליך חיפוש, איך למצוא עבודה בפיתוח, על כישלונות מפוארים. אני יכולה להגיד שהפרק של הכישלונות, אני באופן אישי שמעתי אותו 3 פעמים, וכל פעם אחרת הספוט שלי היה על כישלון אחר, שכזה, וואי, זה מה זה חשוב, כאילו ממש לומדים טוב מכישלונות של אחרים, אז תנצלו את זה. אז גם זה נמצא לכם בעצם בספוטיפיי בפלטפורמות האזנה אחרות. יש פה גם את הקישור וגם את ה-QR קוד. המצגת עצמה תהיה לכם בעצם ביוטיוב. כשאני מעלה את ההרצאה, אני גם מעלה בתוך התיאור את הקישור למצגת הזאת ולמצגת של שחר. אז אל תדאגו, יש לכם את כל הקישורים שם. והבטחתי שנדבר עוד קצת על המכינה למציאת עבודה, אז בואו נדבר על זה.
המכינה להציאת עבודה זה בעצם תוכנית שיש לנו, שבעצם עוזרת למחפשות משרה ראשונה או משרה מלאה או משרת סטודנטית. מדובר בקבוצת וואטסאפ עם מנטוריות, יש תכנים מוקלטים למחפשות עבודה, יש עכשיו גם ממש תוכניות מוסדרות כאלה של הרצאות שהן נפגשות בזום מדי פעם עם תכנים ממש ממש טובים. אז ממש ממליצה לעקוב, כי בטח עוד מעט יתחיל מחזור חדש. יש אפשרות לקבוע סימולציות רעיונות עבודה עם מראיינות ומראיינים מהתעשייה. בנוגע לסימולציות של רעיונות עבודה, אני אגיד שזה מוגבל לעד 2 או 3, אנה תקני אותי, זה היה 2 או 3? 3, עד 3 רעיונות, עד 3 סימולציות, אז ממש נצלו את זה, נצלו את זה למקסימום, תבואו מוכנות, שחבל אחר כך לבזבז את זה רק כי באתם לא מוכנות. זה רלוונטי לכל מקצועות הקהילה, פיתוח תוכנה, דאטה סייאנס, דב-אופס, סייבר, אז חפשו באמת את הפוסט שנעוץ בקבוצה, בשם התוכנית למציאת עבודה. ומיטאפים, יש לנו מדי פעם מיטאפים, אנחנו, בעזרת השם אנחנו עכשיו בדיוק מגבשות את התוכנית של 2026, אז אתם עוד מעט תקבלו ממש פרסומת למיטאפ הבא, אז גם את זה תדאגו ממש לעקוב בפלטפורמות השונות, כדי שתוכלו באמת להירשם ונוכל להכיר אתכם פנים אל פנים. אז מה זה בעצם המיטאפים האלה? מיטאפים, אנחנו נפגשים בעצם, אתם נפגשות עם כל מיני מנטוריות, זה בעצם חינמי, כמו כל התוכניות שלנו, מבוסס על מתנדבות, עבור כל מקצועות הקהילה, בכל התחומים, אתם יכולים לבוא, להתייעץ באופן חופשי, לשאול שאלות, באמת יש לכם נשים עם המון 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 ידע, שהן רוצות לעזור לכם, שרוצות באמת לתת מהידע הזה. אז בואו, נצלו את זה. זה אחלה נטוורקינג, זה אחלה מקום באמת לגלות גם דברים חדשים, להפיק המון מידע וניסיון של נשים שכבר עברו את זה. ורגע לפני שמתחילות, 2 דברים אחרונים. פידבקים. כשתיגמר ההרצאה, אני בעצם אפרסם טופס פידבק. אנחנו ממש נשמח שתענו, כי אנחנו באמת רוצות לדעת איך היה לכם, מה עוד תרצו לשמוע, איך היה לכם עם שחר. היא גם תשמח אחר כך לשמוע את הפידבק, איך היה לכם ההרצאה איתה, ומה עוד אפשר להוסיף, לשפר וכאלה. ושאלות. אתם יכולות לאורך ההרצאה לכתוב שאלות בצ'אט, אתם יכולות גם פשוט לפתוח את המיקרופון ולשאול שאלות. שימו לב, א', פשוט לא לקטוע את המרצה, אז כן, תחכו שיהיה איזשהו רגע של מקום שנראה לכם מתאים לשאול בו את השאלה. וב', אחרי שסיימתם לשאול את השאלה, ממש נשמח שתשתיקו מחדש, כדי שלא יהיה את כל הרעשי רקע האלה של הבית, שבדרך כלל יש. אז ממש ממש תודה, שהגעתם, ואני שמחה להעביר את המיקרופון לשחר. שחר, אתם רואות את מה שאני משתפת או שלא? רואות מצוין. רואות, אוקיי, יופי, מדהים. טוב, אז אני כן אגיד שאני לא רואה אתכן, אז אם אתן שואלות, אז אני כזה, יהיה לי כנראה איזה רגע כזה של לנסות להבין מי מדברת איתי, אבל בכיף תשאלו באמצע, הכל בסדר. בכל אופן, אני שחר, ושלום ותודה שבאתם. והיום אני רוצה לדבר על תהליך שכל מפתחת או מפתח כמעט עובר, בעיקר בתחילת הדרך, אבל לפעמים גם הרבה אחריה. אז בעצם נדבר על איך אנחנו הופכות ממפתחות מהירות ואינטואיטיביות, למפתחות שמבינות מערכת, מפתחות חכם ומותאם וכותבות קוד שמחזיק לאורך זמן. אני אשתף תובנות מהדרך שלי, אבל אני עדיין לא נכנסת לסיפור עצמו, כי הוא יגיע ממש עוד רגע בתחילת ההרצאה. כמו שאמרתי, אין לי בעיה עם שאלות באמצע, אבל יהיה גם זמן בסוף. חשוב לי להגיד שהדוגמאות יהיו בג'אווה סקריפט, לשם הנוחות שלי, אבל לא באמת צריך לדעת את השפה, כי אני אסביר, ואם אני לא מסבירה משהו מספיק ברור, אז אל תתביישו ותשאלו אותי באהבה, כי בסוף המטרה היא שתבינו, אבל גם המטרה היא שתבינו רעיון כללי של הקוד, ולא ממש כל שורה או כל פסיק של מה שאתם תראו. בנוסף, עוד דיסקליימר אחד אחרון, יש פה כל מיני דוגמאות בקוד שהן לאו דווקא בדיוק תואמות מציאות, ואני קצת פישטתי בשביל שאנחנו נוכל להבין איזשהם עקרונות היום, אז כן, זה חשוב לדעת. אוקיי. אז
מה שיהיה לנו בעצם היום בהרצאה זה כזה דבר. אנחנו נתחיל לדבר על הסיפור שלי ואיך נכנסתי לעולם הזה ומה דמיינתי שיהיה בתחילת הדרך, ואז נעבור לדבר על שלב שאני קוראת לו make it work, שזה שלב שבו אנחנו פשוט רוצות לגרום לקוד שלנו לעבוד. משם נעבור ללמה חשוב להבין מה כתבנו, נדבר על עקרונות פשוטים של קוד נקי, ואז נדבר על חשיבות של ריפקטורינג, שזה בעצם כתיבה מחדש של קוד קיים, נבין מתי זה נכון ואיך לזהות את זה. משם נמשיך ונדבר על דיזיין, שזה בעצם תכנון פיצ'רים, ונעבור מחשיבה טכנית לחשיבה מערכתית, נדבר על זה, ואז נדבר על איך ניגשים לפיצ'ר אמיתי בצורה נכונה. בסוף אנחנו גם נדבר טיפה על AI, ואני אביא לכם רשימה של כמה דברים לקרוא שהם כזה להתחלה, וגם אם תרצו לקרוא דברים קצת יותר advanced, אז יש שם ברשימה את המייל שלי ואפשר לכתוב לי. אז אני אתן רקע ממש בקצרה עליי, רק כדי שתבינו מאיפה אני מגיעה מקצועית. היום אני מפתחת תוכנה בוויקס, יצא לי להתעסק בין השאר בהדרכה וליווי של סטודנטים ומפתחים בתחילת הדרך. לפני כן עבדתי בסטארט-אפים בתחום הסייבר, הובלתי גם את הפרונט-אנד גילד בחברה הקודמת ובניתי הכשרות פנימיות בנושא של איך לכתוב קוד נקי ומאורגן, שזה גם תכלס הנושא של ההרצאה שלנו היום. ומעבר לעבודה השוטפת שלי כמפתחת תוכנה, אני מאוד אוהבת להעביר הרצאות וסדנאות, ולכן אני גם פה היום. אז בעצם לפני שהתחלתי לעבוד בפיתוח, חבר טוב שלי התגייס לתפקיד תכנותי בצבא, ושאלתי אותו מה הוא עושה בצבא, והוא ענה בגדול, אני קוף קוד. שאלתי אותו מה זה אומר, והוא אמר, מקבל משימות, מדלבר אותן, סוגר טסקים ומעביר לדן. ומבחינתי זה היה נשמע כמו חלום, כי זה היה נשמע לי מהיר, זה היה נשמע לי מגניב, מלא פיצ'רים כמו בסרטים, מסך שחור ואותיות ירוקות וכל זה, ומיותר לציין שלא פיתחתי הרבה לפני שחשבתי שזה מה שזה, וגם חשבתי שזה כזה אקשן, כאילו משימה, הצלחתי, זה. ואמרתי לעצמי, אימא'לה, ככה אני רוצה לעשות. פאסט פורוורד לזה שהגשמתי את החלום הזה והגעתי לעבודה הראשונה שלי בתור מתכנתת, והייתי כמובן בשמיים ואיזה כיף לי. התחלתי לעבוד והיה לי ויז'ן די ברור בראש, רציתי להיות קוף קוד כמו החבר ההוא שהיה לי, ורציתי להיות אחת כזאת שיושבת מול המחשב בלילה עם קפה, מקלידה מהר וכל הדברים האלה, ואמרתי לעצמי זה הכי מגניב שיש. הייתי בטוחה שכל הקטע זה קצב. בשלב הזה מבחינתי מפתח טוב היה משהו ממש פשוט. אם אתה כותב מהר, אתה אלוף. אם אתה עובד באמצע הלילה, תותח. אם אתה מצליח להוסיף מיליון פיצ'רים בלי להתבלבל, אז בכלל ליגה. וזה היה ברור לי כל כך בראש שלא באמת בדקתי את זה לעומק. פשוט הייתי ממש משוכנעת שזה מה שזה. ואני זוכרת שפתחתי את ה-IDE שלי, וכתבתי פונקציות ומחקתי וכתבתי שוב עד שזה עבד, וזה היה בגדול שיא חיי באותו רגע. אז לא עשיתי רשימות, לא עצרתי לתכנן, רק רציתי לראות כמה מהר אני יכולה להספיק דברים בערב אחד ושהמשימות שלי יעברו לדן. באותה תקופה שמעתי על מונחים כמו דיזיין וכזה שמות אינדיקטיביים ואולי עוד זה משהו, אבל זה היה נראה לי כזה משהו של סיניורים ושג'וניור טוב מדלבר. מפה לשם, אחרי תקופה כזאת, אני מבחינתי מלכה, מדלברת, מצליחה, הכל טוב, נכנסת לשיחה אחד על אחד עם הבוס שלי, שזה בעצם כזאת שיחה שעושים בעבודה על ביצועים, שהבוס או הבוסית אומרים לנו האם הם מרוצים, וכאילו ממה אנחנו צריכות להשתפר, ומה אנחנו צריכות ללמוד וכדומה. והוא שאל אותי שאלה קלאסית מאוד של פגישות מהסוג הזה, הוא שאל אותי מה אני מתכננת לעשות עם עצמי עוד שנה, שנתיים מקצועית. ואני בלי להתבלבל אני אמרתי לו, אני רוצה להיות קוף קוד, ככה אמרתי לו, תביא לי מסיבות, אני ארוץ, אני אעשה מהר, אני אעביר לדן. והוא כזה הסתכל עליי, ואמר, אוקיי, קוף זה לא מחמאה.
הוא הסביר לי קוף מחכה, קוף לא מתכנן, לא חושב, לא מבין את המערכת. קוף, יש אמירה כזאת, monkey see, monkey do. אז קוף מחכה וזה מה שהוא עושה. ופה כבר נהיה לי לא כיף, כי כן, בדיוק ככה עבדתי. ופה הבנתי שאם אני באמת רוצה להתפתח, זה לא מספיק לכתוב מהר ולהצליח את הפיצ'רים. אני צריכה להבין מה אני בונה, ואני צריכה להתקדם לכיוון ההבנה של מה זה קוד טוב, מה זה קוד לא טוב. והבנתי שאני צריכה לעשות reset קטן בראש. דיברתי עם הבוס שלי והתחלתי לקרוא כל מיני דברים שהוא שלח לי, והדבר הראשון והחשוב ביותר שהבנתי זה שלהצליח להצליח לדברים לעבוד זה ממש טוב, וזה השלב הראשון של כל מפתח, וכששמחתי שזה עובד אז הייתה באמת סיבה לשמוח. אבל זה לא כל הסיפור. לדוגמה, הכיסא שאנחנו רואים פה בצד שמאל, אז הוא טכנית כיסא, ואפשר לשבת עליו, והוא עושה את העבודה, אבל יש הבדל גדול בין זה עובד איכשהו, לבין זה בנוי טוב, וזה יציב ואפשר להשתמש בו שוב ושוב, כמו הכיסא שיש לנו בצד ימין, שהוא גם יפה, גם מתאים לי לסלון, וגם אולי הוא יציב והוא ישמש אותי לאורך שנים. אז המטרה שלנו בקוד זה לעבור מזה עובד ולהתקדם לזה בנוי כמו שצריך. הדבר השני החשוב שהבנתי היה שבתור מפתחים אנחנו לא עובדים בוואקום. אנחנו נכנסים לתוך מערכות גדולות, ולפעמים מאוד גדולות, וזה יכול להיות ממש מלחיץ בהתחלה. אז כשאת סטודנטית או ג'וניורית, או גם וגם, כל הקוד נראה כמו גוש אחד ענק של קופסה שחורה שאנשים חכמים כתבו, וזה מרגיש כאילו כולם יודעים איפה הכל נמצא, ורק את לא. אבל האמת, אף אחד לא מתחיל מלראות את כל התמונה. הטריק הוא להתחיל מחתיכות קטנות ולהבין פינה אחת במערכת, ואז עוד אחת, ולאט לאט הפאזל מתחבר. וזה הרגע שבו המערכת מפסיקה להיות מפחידה, והופכת להיות משהו שאת יכולה לנווט בו בביטחון. בנקודת זמן זו אני אגיד, יש המון מה לקרוא. ויש כל מיני מונחים כמו קליד קוד וסוליד ודברים שאני לא בהכרח אכנס לעומק שלהם פה בהרצאה. אני כן הבאתי אותם בחומר קריאה ואני כן אדבר על החלקים הכי חשובים שהם הכי בסיסיים מבחינתי מתוך הדברים האלו. אבל אני לא הולכת כאילו ממש לעבור על הדברים אחד אחד, כי זה באמת יהיה נורא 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 ארוך. אז אוקיי. אני גם רוצה להגיד רגע שבדבר הזה, כשאנחנו נכנסות למערכת, אז AI הוא מאוד מאוד חשוב וטוב, אני כן גם אגע בזה בסוף, אבל אני כן אגיד את זה גם פה, שכאילו כשאנחנו מקבלות קוד בייס חדש, כשאנחנו מגיעות לקוד בייס חדש, אז אנחנו, בגלל שיש לנו את הכלי הממש ממש ממש עוצמתי הזה, אנחנו יכולות ממש לקחת, אפילו הוא יכול ממש ממש לקחת חתיכות בקוד ולספר לנו מה הן עושות, וככה אנחנו הרבה הרבה יותר בטוחות ומתחילות לראות את התמונה השלמה בצורה יותר ברורה. בכל אופן, לאורך הדבר הזה הגדרתי לעצמי שלבים כאלו, והיום בדיעבד אני מחלקת את התהליך הזה שלי וגם של אחרים שיצא לי לראות ל4 שלבים. שלב ראשון, כמו שאמרתי, הוא לגרום לזה לעבוד. קיבלתי משימה X, אני כותבת קוד בשפה Y שיודע לעשות Z. והשלב הזה הוא חשוב מאוד, וכשהתחלתי לעבוד אז כבר היה לי אותו, יכולתי לכתוב קוד שפותר בעיה. אז לזה אנחנו לא ממש ניכנס בהרצאה הזאת. השלב השני שהיה עליי לעשות, זה להבין טוב מה אני כותבת. לא רק רעיונית, ולא רק שעה אחרי שכתבתי את זה, אלא גם שבוע אחרי שכתבתי את זה, או חודש, וגם שאחרים יצליחו לקרוא את הקוד שלי בלי בעיה, ולהבין מה התכוונתי. עכשיו נדבר על כמה נקודות חשובות בשלב הזה.
אוקיי, אז הנה הרבה קוד, היא מלא, קודם כל, ובצדק. בואו נראה מה קורה פה. אז הפונקציה נקראת isWaterPokemon, מה שגורם לרובנו מיד לחשוב שזו פונקציה שמחזירה ערך בוליאני. זאת קונבנציה ש is something, אז אנחנו מנחשות שהתשובה תהיה is it or isn't it, נכון? זאת אומרת true או false. אז אני מצפה לראות בסוף איזשהו ערך שחוזר לי true או false. אני מסתכלת על הפרמטרים שאני מקבלת, אני מקבלת פוקימון, שזה הגיוני, כי בשביל לדעת אם הפוקימון שלי הוא ווטר פוקימון, אני צריכה לקבל את הפוקימון, נכון? עכשיו, פרמטר 2 לוג. אוקיי, פה קצת חשדתי, מה שנקרא. למה חשדתי? הפונקציה נקראת isWaterPokemon. לוג, המטרה שלו היא לתת איזשהו מידע על התוכנית שלנו, על איך היא רצה. השם שלי, של הפונקציה הזאת, לא מתאר שום דבר שקשור ללוגים, וגם הפרמטר לוג הוא פה פרמטר בוליאני, כמו שאני יכולה לראות, אבל לוג לא נשמע כמו פרמטר בוליאני, כי הרגע דיברנו על קונבנציה של פרמטר בוליאני, is something, לא כתוב לי is log, כתוב לי log. log הייתי מצפה שזה יהיה למשל איזשהו string. זה לא, אוקיי, טוב. ממשיכה לקרוא, אני רואה, יש לי פה if statement, if not Pokemon, כלומר אם אין לי פוקימון, אז אני מתחילה לעשות לוגינג, כלומר אני מתחילה לתת איזשהו output על הריצה של התוכנית. מוזר מאוד. ואז באמת אם אין לי פוקימון אני מחזירה false, שזה יכול להיות שזה הגיוני, כי אם אין לי פוקימון אז אני לא יכולה לדעת אם הוא סוג של ווטר, אז נניח סבבה. אחרי זה אני רואה משהו יותר חשוד. באובייקט פוקימון אנחנו מתחילים לשנות שדות. אנחנו משנים שדה שנקרא last checked at, ואנחנו מוסיפים לו date, אני לא יודעת מה זה, זה לא קשור לחלוטין. אחר כך אני עוברת לסקשן שהוא בעצם מטפל לי, כמו שאני רואה, אני רואה פוקימון נקודה טייפ נקודה טרים, אני רואה lower case, אני רואה איזשהם שינויים על הסטרינג הזה של הטייפ, משהו מוזר מאוד. אני רק באתי לבדוק אם הפוקימון שלי הוא ווטר פוקימון. והלאה שוב הלוגים, ורק בסוף יש לי return לסטייטמנט מאוד מאוד הגיוני של פוקימון טייפ שווה ווטר, שזה בעצם מחזיר לי האם הוא כן שווה ווטר או לא שווה ווטר. למה זה לא טוב? זה לא קרי, כמו שהיה לי מאוד קשה להבין מה כתוב פה, נניח כשאני רואה את זה ישר זה לא מאוד מאוד ברור לי, אני צריכה ממש לקרוא את זה מאוד בעיון. יהיה לי מאוד קשה לדבג את זה, מה זה אומר. אם יש בעיה פה באזורים של הלוגים, אני אפילו לא אדע לחפש אותה פה, כי השם של הפונקציה לא מתאר לי את זה, וגם אם יש פה לוגים, אז יש לוגים כנראה גם בעוד מקומות, ואני לא יודע איפה הבעיה נמצאת, ויהיה לי קשה מאוד לערוך את זה. אם אני רוצה לשנות פונקציונליות שקשורה בלוגים, אז גם יהיה לי מאוד קשה למצוא שזה כאן, יכול להיות שזה נמצא גם בעוד מקומות, כנ"ל לגבי ה-last checked at הזה, שבכלל לא הייתי מחפשת אותו בפונקציה הזאת. אני קוראת את זה ואני אפילו לא בטוחה מה זה עושה, אוקיי? אז 1,000,001 בעיות יש בזה. אז מה אנחנו עושות כדי שלא יקרו דברים כאלה? אז אנחנו לומדים מהדוגמה הקודמת שפונקציות ככלל אצבע צריכות להיות כמו אטומים. זה בעצם יחידות קטנות עם תפקיד אחד ברור. כשפונקציה עושה רק דבר אחד, היא הרבה יותר קלה להבנה, לבדיקה ולשימוש חוזר. הפונקציה כאן, שיש לנו פה למטה, isWaterPokemon, היא דוגמה מצוינת, כי מהשם בלבד אנחנו יכולות באמת להבין שיהיה פה משהו בוליאני. אנחנו אכן מקבלות פוקימון כפרמטר ולא שום לוגים, והדבר היחיד שהפונקציה הזאת עושה, זה להחזיר לי האם אני ווטר פוקימון או לא ווטר פוקימון. זה טוב לי, זה יפה לי, כי אם אני רוצה להשתמש בזה בעוד מקום, אני יכולה מאוד מאוד בקלות, אני יודעת שהפונקציה הזאת זה בדיוק זה מה שהיא עושה.
וגם לדבג את זה יהיה לי מאוד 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 קל. אז עם פונקציות אנטומיים, מה קורה כשהן עושות יותר מדי? במקום לעשות דבר אחד קטן, אז הפונקציה מתחילה לדבר עם הדאטאבייס, אולי גם מוסיפה לוגים, אולי משנה דברים נוספים, מקפיצה הודעות, וככה מגיעים לפונקציות שקשה להבין, קשה לבדוק, וכל שינוי קטן יכול לשבור את הלוגיקה של כל מה שמשתמש באותה פונקציה. זה בדיוק המקום שבו מתחילות בעיות, וזה לא כי הקוד לא עובד, אלא כי הוא מסוכן לתחזוקה, והוא מתחיל להיות נורא נורא מסובך. אם פונקציות הם אטומים, אז הטייפים הם בעצם הצורה שלהם. בכל שפה הדבר הזה נראה קצת אחרת, אבל פה ספציפית הדוגמאות הן בטייפסקריפט. בכל אופן אני אדבר עליהם רעיונית ולא בצורה של הסינטקס. טייפים מגדירים לנו מה מותר ומה אסור, ואיזה מידע בכלל קיים. אנחנו רואות פה פוקימון טייפ. אז פוקימון טייפ אני רואה שיש לי 4 טייפים, Fire, Water, Grass ו-Electric. זאת אומרת, כל פעם שאני ארצה להשתמש באותו הפוקימון טייפ, אני אוכל להשתמש אך ורק ב4 הסוגים האלו, ולא יכולות להיות לי שגיאות הקלדה, ולא יכול להיות לי פתאום טייפ 5 בחלק מהמערכת, ולא יכול להיות לי עוד שהן בעיות כאלה ואחרות. כי פוקימון טייפ זה משהו מאוד מאוד מוגדר. כנ"ל לגבי הקפצ'ר סטטוס שהוא אותו דבר בגדול, ולמטה יש לנו את הפוקימון. אז פוקימון אנחנו רואים שזה איזשהו טיפוס, ויש לו ID ויש לו name וטייפ וקפצ'ר סטטוס, וחלק מהם משתמשים בנגיד פוקימון טייפ. אז הטייפ שלו הוא אך ורק מסוג פוקימון טייפ. כלומר, כל הפוקימונים שאני הולכת ליצור, יהיה להם טייפ אחד מארבעת אלה. מה עוד חשוב לי לראות? למשל ID. ID זה משהו שיכול להיות מספר תיאורטית, וזה יכול להיות סטרינג, ופה אני רואה שהוא סטרינג, זאת אומרת לא יכול להיות לי בלבול שבאחד מהפוקימונים שאני מייצרת יש לי ID שהוא סטרינג, ובאחד פתאום זה נאמבר. סבבה. כנ"ל היט פוינטס שיש פה. מצוין. אז את זה אנחנו מבינות. עכשיו, תסתכלו כאן בדוגמה. מה שקורה כאן הוא אחד המקורות הכי נפוצים לבאגים. נניח שיש לנו באג בקוד, אז מאוד מתקשה להבין פה מה הבאג, כי מה הפונקציה אמורה לעשות בכלל? יש פה כל מיני מילים, היא נקראת run stuff, שזה באופן כללי גרוע מאוד. למה זה גרוע מאוד? כי זה לא ברור בכלל מה היא עושה. run stuff יכול להיות כל פונקציה בערך בעולם, אוקיי? כי הן כולן רצות וכולן עושות דברים בערך. זה מקבל ליסט, שזה כמובן אחלה, כי זה מאוד ברור איזה ליסט, כי זה יכול להיות ליסט של מתנות, ויכול להיות ליסט של חתולים, ויכול להיות ליסט של כל דבר. אחרי זה קורה איזשהו פילטר לפי סטטוס אוקיי, וגרופ ליקוויד, שכאילו אין לי מילים על זה בכלל. למה? כי גם זה נורא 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 לא מובן, כמובן שאני כתבתי את זה במיוחד ככה. בכל אופן לא הבנתי מה הפונקציה הזאת עושה, ואם יש לי בעיה בפונקציונליות הזאת, אני בחיים לא יודע מה הבעיה. אגב, החיפושית זה בגלל, זה אמור להיות באג, למקרה שזה יתפספס. עכשיו, אותה פונקציה, בהינתן טייפים נכונים, ובהינתן שמות אינדיקטיביים. בדיוק אותה אחת, get captured fire Pokemons. אוקיי, ברור לי שאני מחזירה, כנראה מערך, של fire Pokemons שהם בסטטוס captured. זה, בעצם אני רואה שיש לי פה Pokemons שמפלטרים, capture status captured, וטייפ שווה water. למה זה חשוד? כי השם של הפונקציה אומר לנו captured fire Pokemons. והנה הבאג שלי. עכשיו, הבאג הזה לא רק שהוא היה נמצא נורא נורא מהר, הוא כנראה שהוא גם לא היה נכתב. בגלל שהיה מאוד מאוד קל למפתחת או למפתח לראות שיש פה איזושהי בעיה כשהוא היה כותב את זה. ולא היה פה איזשהו בלבול. עכשיו אחרי שהבנו כמה חשוב המבנה של הפונקציות שלנו, אז נעבור לשלב השלישי.
הקוד שלנו הוא חלק ממערכת, ואנחנו צריכות ללמוד לא סתם לכתוב קוד שנראה טוב, אלא קוד שמתאים למערכת והוא חלק ממנה. אז מה זה בעצם אומר שהקוד שלנו הוא חלק מהמערכת? חשוב מאוד להכיר רכיבים קיימים. מערכת גדולה בנויה מהמון חלקים, מטבלאות, סרוויסים, פונקציות עזר ועוד כל מיני דברים. וכשאני מגיעה לכתוב פיצ'ר חדש, אני לא מתחילה מאפס, אני לומדת מה כבר קיים ומנסה להבין מה אני צריכה להוסיף בשביל לגרום לפיצ'ר החדש שלי לעבוד. בעצם חשוב מאוד להכיר את השפה, שפה לא רק כאילו JavaScript, Python או C, אלא את הסגנון של הקוד בייס. לכל קוד בייס יש בעצם סגנון משלו, לפעמים זה פילוסופיית שמות, לפעמים דפוסי עבודה, וכשאני כותבת בצורה שמתאימה לשאר המערכת, הקוד שלי יותר קל לשימוש יחד עם החלקים האחרים, והוא גם קל יותר לבדיקה. וחשוב מאוד לדעת איפה דברים חיים בפרויקט שלנו, איפה הם נמצאים. חלק גדול מהעבודה של מפתח זה סוג של ניווט, לדעת איפה מחזיקים לוגיקה מסוימת, איפה נוגעים בדאטאבייס, כשמגיעים לקוד בייס חדש זה קצת כמו להיות כזה בחול פתאום. בהתחלה זה מבלבל ולאט לאט אנחנו מתחילים להבין איפה הדברים. אז אני כן רוצה להגיד רגע לגבי זה, שכל החלקים האלו מאוד מאוד כיף וקל יותר לעבוד עם AI כשאנחנו מתחילות להכיר את הדברים האלה בקוד בייס החדש. כי AI יודע לספר לנו איזה סגנון, נגיד אנחנו כותבים פונקציות, אנחנו יכולות לכתוב איזושהי פונקציה ולהגיד תמצא לנו משהו דומה בקוד, מה ההבדל בין זה לבין מה שאני עשיתי. אלו דברים שנגיד כלים כמו קרסר, וגם אני בטוחה שקלוד קוד למרות שאני בעצמי לא עובדת איתו, יודעים לעזור ממש טוב בדברים האלו. כנ"ל לגבי איפה הדברים חיים בפרויקט. זה משהו שמאוד מאוד כדאי להשתמש ב-AI ובדגש על להשתמש, כלומר לא להניח שה-AI ידע את זה בשבילנו, אני כאילו כמו, אני בהלם וה-AI יודע איפה לכתוב את הדברים, אז לא, אז ממש לשאול את ה-AI ובעצמי כבר לקבל איזושהי תמונה של איפה הדברים נמצאים. מה עוד מאוד חשוב? להבין גבולות. אז יש אזורים במערכת שאני כן יכולה לשנות, ויש אזורים שאולי לא כדאי שאני אשנה כרגע. אולי אלו אזורים שהם חשובים עסקית או רגישים מבחינת פרפורמנס, אולי זו טכנולוגיה ישנה. חשוב להבין לא רק מה אפשר לעשות, אלא גם מה נכון לעשות. ולהבין את ההשלכות של מה אני עושה. לפעמים שינוי של שורה אחת משפיע על הרבה מקומות אחרים שמשתמשים באותה הפונקציה או אותו הסרוויס, וזה יכול להיות משהו לא הכי טריוויאלי. אז להיות חלק ממערכת גדולה זה בעצם להבין שהקוד שלי הוא לא מתקיים בפני עצמו. בשביל להבין איך לכתוב קוד שמתאים למערכת, אנחנו ננסה להכיר אותה הכי טוב שאנחנו יכולים. מה זה אומר? אנחנו ניקח חלקים קטנים במערכת ונשאל את השאלות האלו. מי קורא למה? איפה הדאטה שלנו עובר? כאילו מה הפייפליין של הדאטה שלנו? מה תלוי במה? מי האונר של איזה סרוויס ואיפה משתמשים בו? ממש כמו במפה הזאת שהיא לא באמת מפת פוקימונים, אבל אנחנו נדמיין שהיא מפת פוקימונים ולא מפה שהדבקתי עליה גיפים. וגם לחלק הזה, כמו שאמרתי גם כן, ה-AI הוא מאוד מאוד יכול לעזור לנו, יכול מאוד לעזור לנו להכיר ולהתחיל להבין את הקוד בייס. עכשיו, איך אנחנו בעצם יכולות לגלות איפה, רגע שנייה אחת, אני רגע אגיד דקה משהו לפני זה על באופן כללי ריפקטור. ריפקטור יכול מאוד מאוד לעזור לנו ללמוד את המפה שלנו, את הקוד בייס שלנו. ריפקטור הכוונה היא לכתוב קוד ישן מחדש, כלומר לשנות אנחנו פונקציונליות שקיימת.
עכשיו, פה אני הולכת רגע לדבר על איך אנחנו מזהים מה אפשר לעשות לו ריפקטור מה כדאי לשנות. אז יש כמה דברים לומר על זה. דבר ראשון, כשאנחנו רואים הרבה חזרה בקוד. כשאנחנו רואים הרבה חזרה בקוד, זה צועק לנו שאפשר אולי איכשהו לשנות את זה, לצמצם את זה, כדי שלא תהיה חזרה בקוד. כי חזרה בקוד היא פחות טובה לנו מסיבות שהיא שבירה, והיא פחות קריאה. אז זה דבר ראשון. שמות לא אינדיקטיביים. כמו שכבר ראינו, זאת צרה צרורה, וזה מאוד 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 משנה, וזה גם הרבה פעמים קל לטפל בזה. אבל לפעמים שמות לא אינדיקטיביים מגיעים מבעיות אחרות, שעוד שנייה אנחנו נגיע אליהן. הרבה מאוד קריאות לאותו הדבר, אז כאילו אם אנחנו קוראים לאותו הדבר במלא מלא מלא מקומות, יכול להיות שאנחנו יכולים לצמצם את זה למקום ספציפי. למשל לדאטאבייס. הנה, שמות לא אינדיקטיביים הרבה פעמים מגיעים גם עם פונקציות שעושות מלא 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 דברים, ולכן יש להם שמות לא אינדיקטיביים, כי פשוט אי אפשר היה לתת שם אינדיקטיבי, כי הן עושות מלא דברים. אז זה כבר עוד בעיה נוספת, שגם היא מסמלת לנו ריפקטור. ויש פה דגל שהוא לא אדום, שהוא דגל כחול וטוב, שזה, אנחנו יכולים לשאול את המנהל שלנו או הטק-ליד שלנו. אז בואו נעשה ביחד ריפקטור. נסתכל כאן על קוד של צד שרת, ואני בכוונה מדגישה את זה כי יש לנו פה SQL. כאן אני מראה לכם שתי פונקציות כמעט זהות לחלוטין. שתיהן מביאות פוקימונים מהדאטאבייס, ורק הסוג משתנה, פעם fire ופעם water. זו דוגמה קלאסית לקוד שעובד, אבל לא מותאם למערכת. כשיש שכפול כזה, הוא מתחיל לתפוח, וכל שינוי קטן צריך לעשות פעמיים, ובעתיד יהיו עוד סוגים של פוקימונים ועוד פונקציות, והמטרה שלנו היא בעצם להבין שיש פה דפוס חוזר, ולשאול, האם זה צריך להיות סרוויס אחד במקום הרבה פונקציות מפוזרות? והתשובה היא שכן, זה יכול להיות סרוויס אחד, שהוא יעשה את בעצם דיבור הזה עם הדאטאבייס, שמביא לנו, כמו שאנחנו יכולות לראות, את הפוקימונים מהדאטאבייס. מה אנחנו רואות שקורה פה בירוק? Select everything from Pokemon, מביא לנו את כל הפוקימונים, אוקיי? ואז אנחנו עוברים עליהם ומפלטרים אותם לפי טייפ. בסדר? זה קורה פה גם בפונקציה הראשונה וגם בפונקציה השנייה, בהבדל אחד קטן ופשוט, שזה הטייפ. אז בעצם נתכנן שינוי. קודם כל אנחנו זיהינו את הבעיה, השכפול הוא תמיד סביב אותה שאילתה של ה-Select from Pokemons, מביא לנו את כל הפוקימונים מהדאטאבייס, ובמקום שכל פונקציה תתקשר ישירות עם הדאטאבייס, כי זה לוקח לנו גם זמן ויקר, וגם פחות קריא ויפה וחוזר על עצמו, אז נרכז את כל הידע במקום אחד, מיועד לפוקימונים, ונקרא לו פוקימון סרוויס. נגדיר פעם אחת סוגים וסטטוסים של פוקימונים, כדי שלא יסתובבו מחרוזות קסם בכל המערכת. מחרוזות קסם זה אומר סתם איזה שהם סטרינגים שלא מעוגנים בטייפים, וזה מאוד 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 שביר, כי אפשר לעשות בהם שגיאות, ואפשר להיות לא קונסיסטנטים בהם מאוד מאוד בקלות. אז מחרוזות קסם, כן. אז נוסיף where, כדי שהדאטאבייס יעשה לנו סינון לפי סוג, זה מהיר יותר ונקי יותר, ואפשר יהיה כבר לסנן את הפוקימונים בשאילתה לדאטאבייס, כלומר לא אחרי, אלא ממש בשאילתה עצמה, ולהביא רק את הפוקימונים שאני צריכה, לפי הסוג ולא לפלטר. ובסוף, הפיצ'רים עצמם לא צריכים לדעת שום דבר על הדאטאבייס, הם פשוט קוראים לסרוויס, אוקיי? והסרוויס הוא היחיד שמדבר עם הדאטאבייס. אז הנה הסרוויס הזה שלצורך העניין נגיד שעשינו לו ריפקטור, יש לנו את הסרוויס הזה והתפקיד שלו זה לטפל בכל מה שקשור לפוקימונים, בפנים יש פונקציה get by type, ברורה, מדויקת, בלי שום לוגיקה מיותרת, שיש פה בעצם select כל מיני מידע from Pokemons, אז זה כמעט כמו מה שהיה לנו קודם, בהבדל מרכזי של where type, ואני מקבלת פה טייפ כפרמטר בפונקציה, כלומר get by type מקבלת טייפ, אנחנו רואים את זה למעלה,
אז אני בעצם עושה שאילתה לדאטאבייס, כלומר אני מבקשת מהדאטאבייס להביא לי את המידע הזה על כל הפוקימונים לפי טייפ, כלומר אם קיבלתי טייפ ווטר אז הוא מביא לי את המידע הזה על כל הפוקימוני מים, ואם קיבלתי פייר אז כנ"ל לגבי פוקימוני אש. איך אני אשתמש בזה? אני יכולה לעשות פונקציה שנקראת get all fire או get all water, ובה ממש לקרוא לפוקימון service נקודה get by type ולהעביר את הטייפ. או אפילו יותר טוב, פונקציה שהיא עוד יותר גנרית, כלומר פה יש לי גם חזרה, אנחנו רואים שזה נראה כמעט אותו דבר, אז למה לא לעשות פונקציה אחת? הנה גם פה אנחנו רואים שסימן את הדגל האדום הזה של הריפקטור. get pokemons by type, מקבלת טייפ ומחזירה פוקימון סרוויס נקודה get by type לפי טייפ, כלומר אפשר להשתמש בה גם בשביל פייר וגם בשביל ווטר ולכל טייפ עתידי שיהיה לנו. עכשיו אנחנו נדבר על שלב 4. בעצם owning parts of the system, להיות אונרים של חלקים מהסיסטם ולעשות תכנון של הפיצ'רים בעצמנו ולהתוות שפה של המערכת שלנו. עכשיו אנחנו מבינים קצת יותר לגבי ריפקטורים והגיע הזמן לדבר על פיצ'ר דיזיין, שזה בעצם ההגדרה מחדש הטכנית של פיצ'רים חדשים בתוך מערכת אמיתית קיימת. אז בעצם עד עכשיו דיברנו על להבין את המערכת ולשמור על הסגנון שלה, אבל כשמפתחים פיצ'ר גדול זה כבר לא תמיד מספיק. לפעמים הפיצ'ר מוסיף יכולת חדשה לגמרי שאין לה עדיין מקום ברור בקוד. במקרים כאלה אנחנו לא רק מתאימים את עצמנו לסגנון קיים, אלא אנחנו אלה שמעצבים את הסגנון החדש ואת הגבולות החדשים. זה רגע שהוא גם קצת מלחיץ וגם מאוד חשוב מקצועית, כי כאן אנחנו לא רק כותבים קוד, אלא משפיעים על איך שהמערכת תראה בעתיד. לכן צריך לעצור ולשאול בעצם, איפה הדבר הזה אמור לחיות, איך הוא ידבר עם שאר המערכת ושאלות כאלו, כי זה החלק שבו מפתח מתחיל להיות owner, כלומר אחראי ובעצם להיות הכתובת לכל מה שקשור לחלק מסוים במערכת. כשאנחנו ניגשים לפיתוח פיצ'ר, זה אף פעם לא רק להוסיף קובץ חדש. פיצ'ר הוא נקודת מפגש של כמה חלקים במערכת, אז למשל דאטה, שירותים קיימים, UI, API, לכן אני תמיד שואלת את עצמי שאלות כמו מאיפה הדאטה מגיע, מי בעל הבית שלו, האם יש לי כבר API מתאים או שאצטרך להוסיף, ואולי הכי חשוב, מה מפתחים אחרים יצפו מהפיצ'ר שלי בהמשך. השאלות האלה חוסכות המון באגים ועבודה כפולה אחר כך. אז עכשיו נעבור לדוגמה שנבנה פיצ'ר מההתחלה, והמטרה שלנו בפיצ'ר הזה תהיה להציג דף חדש, שיהיה בו את כל פוקימוני המים, יחד עם תוצאות האימון האחרונה של כל אחד מהם. יש פה שילוב של כמה מקורות מידע, וזו דוגמה מצוינת למה שפיצ'ר באמת דורש. במקרה שלנו ספציפית אנחנו מדברים על ווב, כי אני מפתחת פול סטאק, אז הבנה של המערכת, של ה-UI ושל הדאטה זה מה שחשוב לנו פה, אבל העקרונות הבסיסיים האלה נכונים לכל מיני סוגים של קוד, גם אנחנו כותבים לדוגמה low level וכדומה. העקרונות של מה שאני מדברת עליו הם עדיין חשובים גם במקרים האלו. בכל אופן, בשביל הפיצ'ר שלי פה, מה אני צריכה לעשות? אז לפני שנוגעים בקוד חשוב להבין איך הפיצ'ר שלנו צריך להיראות, וזה מכוון אותנו למה שאנחנו נצטרך לקבל מהשרת, איזה נתונים, איזה דאטה אנחנו רוצים לקבל. ה-UI שלנו פה אנחנו רואים רשימה, כל שורה היא שילוב של מידע של הפוקימון ותוצאת האימון האחרונה שלו. ספציפית יש גם סקרול,
שזה במקרים שמתקדמים ובחיים האמיתיים אנחנו צריכים להתייחס לזה, כי הרבה פעמים ברשימות, כשיש לנו איזשהו משהו, רשימה של הרבה מאוד אייטמים, אז אנחנו לא נביא את כל האייטמים בבת אחת, אלא אנחנו נביא אותם כמה כל פעם, וזה משהו שאנחנו צריכים להתייחס אליו. היום אנחנו לא נדבר על זה, אבל פשוט רק ככה שתדעו שזה הרבה פעמים חלק מהתכנון. אז הדאטה שאנחנו צריכים, אנחנו נחלק לשני סוגים. מידע על פוקימוני מים, שם, ID, סוג, סטטוס וכדומה, ותוצאת האימון האחרונה, שזה בעצם הצלחה, כישלון, תאריך וניקוד. לבסוף, מה אנחנו רוצים? מערך של אובייקטים, שכל אובייקט, כמו שאנחנו רואים פה, מייצג פוקימון אחד עם תוצאת האימון האחרונה שלו last training. למה אנחנו רוצים את זה? בגלל שככה ה-UI יוכל לעבור על המערך הזה ולהציג אייטם. אז רק שנבין בסוף, אנחנו רוצים לקרוא לאיזושהי פונקציה, אנחנו רוצים לקרוא לשרת, לאיזשהו endpoint, לקבל get water Pokemon with last training, שיחזיר לנו משהו כזה, אוקיי? בדיוק בגלל מה שדיברנו הרגע, שאנחנו רוצים לרוץ על הרשימה הזאת. אנחנו צריכים שהרשימה הזאת תחזור לנו מהשרת. בגלל שאנחנו עובדים בתוך מערכת קיימת, אז שלב מאוד מאוד הכרחי יהיה להיזכר מה כבר קיים אצלנו במערכת. אז יש לנו דאטאבייס עם שתי טבלאות, אחת פוקימונים ואחת היסטוריית אימונים, ויש לנו שני סרוויסים קיימים. אז פוקימון סרוויס שמנהל את עולם הפוקימונים, וטריינינג סרוויס שמנהל את האימונים. השאלה הגדולה היא איך מחברים את שניהם כדי ליצור את הדאטה שה-UI צריך. נזכר, אנחנו צריכות את הפוקימוני מים ואת האימון האחרון, וננסה להסתכל על הפונקציות שיש כאן ולהבין מה חסר לנו. אז אני רגע עוצרת לכמה שניות, ואתם תסתכלו ותנסו לקרוא. אוקיי. אז הסתכלנו טיפה על מה שיש לנו ועל הפונקציות שיש לנו, ובעצם אם מסתכלים על הבעיה בצורה הכי נאיבית, זה נראה ממש פשוט. נביא את כל הפוקימונים מהדאטאבייס, ואז נעבור על כל אחד מהם, ועבור כל אחד מהם נשלח בקשה שמביאה את התוצאת אימון האחרונה שלו, וככה אנחנו נכין את הבום, את המערך הזה, אוקיי? פוקימון last training, ונחזיר אותו ל-UI, וה-UI שלנו יוכל להציג את הטבלה הזאת, הרשימה הזאת שאנחנו רוצים. וזה באמת יעבוד, וזה אפילו מאוד מפתה, אבל כי זה הגיוני וכמעט יש לנו את הכל מוכן, אבל ברגע שאנחנו לוקחים לולאה ומכניסים לתוכה קריאות DB עבור כל אייטם, זה יוצר דפוס בעייתי, ולפני שאני מסבירה מה כן עושים, חשוב להבין למה הפתרון הזה הוא לא פתרון טוב באמת. אז נדבר על שתי בעיות מרכזיות, יש יותר, אבל נדבר על שתיים. הבעיה הראשונה זה נורא איטי. אנחנו בעצם מביאים אין פוקימונים מהדאטאבייס. אם אנחנו מכירים טיפה סיבוכיות, אנחנו מביאים אין אייטמים, שזה בעצם אומר איזושהי כמות של פוקימונים. עבור אין פוקימונים, אנחנו נעשה אין קריאות, כי אנחנו עבור כל פוקימון נעשה קריאה אחת לדאטאבייס. זאת אומרת, 100 פוקימונים, 100 קריאות לדאטאבייס. 1000 פוקימונים, 1000 קריאות לדאטאבייס. וזה קשוח מאוד מבחינת ביצועים, כי לקרוא לדאטאבייס זה יקר. הבעיה השנייה, חלק מהקריאות מצליחות וחלק נכשלות. יהיה לי קשה מבחינת הפלואו שלי, כלומר מבחינת הפיצ'ר. נניח שהצליחו לי 6 קריאות מתוך 10, מה אני מציגה? האם הצלחתי? אני מציגה את המידע? אני לא מציגה את המידע? מה קרה? ויש לי הרבה גם יותר מקום להיכשל, כי אם אני עשיתי קריאה וקיבלתי או לא קיבלתי את הדאטה, אז ברור לי מאוד מה לעשות, ואני יכולה גם לעשות קריאה נוספת ולנסות שוב, אבל אם קיבלתי מידע חלקי, זה כבר מתחיל להיות מבלבל ובעייתי. בקיצור, הדפוס שחשבנו עליו הוא דפוס שהוא עובד, אבל הוא אולי לא כזה שתרצו בקוד שלכם.
אז מה אנחנו כן עושות? אנחנו מפסיקות לחשוב פוקימון אחד כל פעם, ומתחילות לחשוב בקשה אחת לכל המידע. קודם כל נביא את כל הפוקימונים מהסוג ווטר, זה כבר קיים אצלנו כמו שראינו, ואז במקום לקרוא לכל פוקימון בנפרד, אנחנו מבקשות את כל תוצאות האימון בבת אחת על סמך רשימת ה-IDs, כי אנחנו יכולות לעשות את זה עם השרת שלנו, הדאטאבייס. הדאטאבייס יודע להחזיר לנו מידע ככה. ואז יהיו לנו בעצם שתי קריאות לדאטאבייס. במקום להיכנס ללופ של מאות קריאות, אנחנו במודל יעיל, ברור ומתוכנן. וזה מדגים את הכוח של תכנון מערכת, ולא רק פתרון טכני שעובד. סבבה? אז בעצם אנחנו עכשיו נשדרג את הטריינינג סרוויס, אנחנו לא נוגעים במה שכבר יש לנו, ואנחנו רק מוסיפות יכולת חדשה. אז במקום get last training results שמקבל איזשהו ID אחד, אנחנו מאפשרים לקבל בבת אחת את כל תוצאות האימון האחרונות עבור רשימה של IDs. מתחת למכסה המנוע זה מתורגל לשאילתת SQL לשאילתת SQL מסוימת, וזה עושה שני דברים חשובים. זה מקטין משמעותית את הקריאות ל-DB, וזה יוצר שכבה שקל למחזר אותה בעתיד, לא רק לפוקימוני מים, כי אנחנו נוכל לעשות את זה עבור כל סוג אחר של פוקימון גם בקלות. אבל בסוף אנחנו ככה נוכל להחזיר מערך, כי אנחנו נקבל את המידע של הפוקימונים, נקבל את המידע של האימונים עבור ה-IDs, ונוכל להצליב את הדאטה הזה, אבל זה כבר לא יצריך מאיתנו שום קריאה נוספת לדאטאבייס. ועכשיו אנחנו מחברים הכל ביחד בסרוויס הפוקימונים, שזה בעצם ההצלבה הזאת שהרגע דיברתי עליה. קודם אנחנו נביא את כל הפוקימוני מים, ואחר כך נבקש מהטריינינג סרוויס תוצאות האימון האחרונה, ובסוף נשלב את הכל לשורה מסודרת, למערך מסודר, כמו שה-UI צריך. אז בעצם מה עכשיו הולך לקרות? הטריינר פייג' ב-UI, הצד לקוח, קורא לפוקימון סרוויס, והפוקימון סרוויס מביא פוקימונים מהדאטאבייס, והוא גם קורא לטריינינג סרוויס שגם מביא את הטריינינג סקורס מהדאטאבייס ומחזיר אותם לפוקימון סרוויס. הפוקימון סרוויס יודע להצליב את המידע הזה ולהחזיר ל-UI. ופה רגע ייקח לנו שנייה לנשום את הקוד, אבל אנחנו נבין. אנחנו נראה את הלוגיקה בפועל. אנחנו בעצם קוראים לפונקציה get pokemon by type מסוג water. אחרי זה אנחנו מקבלים את ה-IDs מתוך הקריאה הזאת, כי כשקראנו לפוקימונים קיבלנו את ה-IDs, אנחנו מזקקים אותם במשתנה שנקרא IDs, const IDs, כי אנחנו עוברים על הדאטה שקיבלנו חזרה מה-DB, water pokemons, עושים עליו map ומחזירים רק את ה-IDs, שזה יוצר לנו מערך של IDs. את המערך הזה אנחנו יכולות לשלוח לטריינינג סרוויס, כמו שדיברנו, שזה בעצם השורה הבאה. השורה הבאה, אנחנו פונות לטריינינג סרוויס, וקוראות לפונקציה get last training for Pokemon IDs ברבים, ומביאות לו את ה-IDs שקיבלנו בקריאה הראשונה. ופה מתבצעת בעצם הקריאה השנייה, ואנחנו מקבלות את ה-last results by IDs. ואז קורה השילוב שדיברנו עליו. water Pokemons נקודה map Pokemon, ואנחנו בעצם מחזירות את הפוקימון ואת ה-last training results שלו. אני אתן לכם עוד 2 שניות להסתכל על זה לבד, למקרה שמישהי רוצה קצת לקרוא. אוקיי, ובזה מסתיים הפיצ'ר הנחמד שלנו. אז כן, זה פתרון הרבה יותר טוב מאשר לעשות הכל ב-UI, אבל יכול להיות פתרון אפילו יותר טוב. אפשר לעשות שאילתה אחת, אבל אנחנו לא נדבר על זה היום, כי זה באמת יותר advanced, אבל אנחנו רק רוצות, אני רק רוצה כאילו לומר, שגם אם מצאנו פתרון טוב יותר, לפעמים יש פתרון עוד יותר טוב, אז גם את זה אנחנו צריכות לזכור.
ככל שהמערכת גדלה, היא מתחילה להיראות כמו מפה, אזור של פוקימונים, אזור של אימונים, וכל אחד מהם חי בעולם קצת אחר. קצת כמו במשחקי מחשב שיש לנו חלקים שונים במפה. במערכת קטנה הכל מרגיש פשוט, כי אין באמת מבנה, אבל כשמתחילים להוסיף פיצ'רים, וזה משהו שאנחנו לפעמים נתקלות בו פעם ראשונה בעבודה הראשונה שלנו, כי לפני כן עשינו בעיקר פרויקטים עצמאיים ודברים מאפס. אז הגבולות האלה מתחילים להיות קריטיים, ותכנון מאפשר לנו להבין מי אחראי על מה, ומאיפה כל הלוגיקה צריכה להגיע ואיפה היא צריכה לחיות. ואם לא עושים את המיפוי הזה בזמן, מהר מאוד מקבלים קוד מבולגן ולא אחיד. ואולי יצא לכם כבר להרגיש את זה אפילו בפרויקטים עצמאיים, אני יודעת שלי זה יצא. כשאני כתבתי פרויקטים ממש בתחילת הדרך, הרבה פעמים באיזשהו שלב היה לי מאוד קשה כבר להבין איפה הדברים נמצאים, במיוחד אם אני נכנסת לפרויקט כמה ימים אחר כך. וזה משהו שאפשר מאוד להימנע ממנו, ובקוד בייסים אמיתיים, כאילו קוד בייסים גדולים בחברות ובעבודה האמיתית, אנחנו הרבה פעמים נתקלים בזה שאנשים באמת שומרים על סטנדרטים בדיוק מהסיבה הזאת. אז יכול להיות שזה היה קצת מורכב כל מה שדיברנו, ויכול להיות שזה היה קצת כאילו הרבה קוד וקצת overwhelming, וזה ממש סבבה, כי המטרה היא פשוט לראות איך הדברים מרגישים ומה קיים ומה השלבים שלנו, ורק לדעת שכאילו לאט אנחנו יותר ויותר מבינות דברים, יותר ויותר מכירות דברים, והכל טוב. אז זה ממש בסדר. וגם יכול להיות שזה היה קל, וזה גם ממש אחלה, כי פיצ'רים אמיתיים הם לא פוקימון סרוויס, והם הרבה יותר קומפלקסיים והרבה יותר מאתגרים, ויהיה לנו דברים שונים שאנחנו נוכל לעשות, ומלא אתגרים בדרך, וזה רק דוגמה קטנה, כדי שנוכל להרגיש בעצם איך התהליכים האלה מרגישים. עכשיו אני רוצה לדבר רגע על נקודה הזאת של ה-ownership. בעצם זה רגע שכל מפתח חווה בשלב מסוים. בהתחלה אני אומרת לעצמי, צריך להוסיף פיצ'ר, אין לי מושג מה לעשות, צריך לשאול את משה, הוא מכיר את זה. אני מרגישה סוג של אורחת בקוד של מישהו אחר. ואז אחרי זמן מה ועבודה במערכת, משהו משתנה, ופתאום מפתחים באים אליי לשאול, אנחנו מוסיפים פיצ'ר לפוקימון סרוויס, איך כדאי לעשות את זה? ואז אני כבר לא אורחת בקוד, אני מכירה אותו ואני מבינה אותו ואני בעצם אונרית. שזה משהו שאנחנו רוצות לשאוף אליו, כי זה מראה על הבנה וזה גם כיף. עכשיו, זה בעצם כל מה שכבר דיברנו עליו, השלבים. שלב 0, שזה בעצם משהו לא עבד לי בדרך הזאת שאני פשוט כתבתי קוד רק כדי שהוא יעבוד. שלב הראשון, לגרום לזה לעבוד, ולקוד לרוץ ולעשות את מה שאני מנסה לעשות. שלב שני, ההבנה של הקוד שלי, שמות, פונקציות, טייפים. שלב שלישי, maintain, אז כאילו לתרום לקוד שלי, אז להבין את הסביבה שלי, להכיר אותה יותר, לעשות ריפקטורים, ולהכיר את המפה ואת השפה והסטייל של הקוד. ושלב רביעי, design for the system, להתוות את השפה, בעצם לא רק להבין אותה, אלא גם ממש להחליט על דברים מסוימים חדשים, להתוות כיוונים החדשים ולכתוב פיצ'רים גדולים בעצמנו שאנחנו תכננו. עכשיו, מבחינת AI, אז אומייגאד, למה צריך ללמוד את כל זה? וואו, יש לי קרסר, הולך לעשות את הכל. אז מה פתאום? סתם, כן, ברור שהוא הולך לעשות את כל זה, או לפחות הרבה מזה. וכדאי מאוד שתשתמשו בו, בגלל שזה העתיד וזה ההווה וזה המקצוע שלנו עכשיו. אבל חשוב מאוד להבין מה אנחנו עושות, וכאילו לא לכתוב קוד וסתם לזרוק אותו בתוך PR, אלא להבין מה כתוב, מה אני כתבתי. זה נורא בסיסי וזה מצופה. וללמוד מה-AI, כמו שאמרתי, לשאול אותו על חלקים בקוד, לשאול אותו על הסטייל שלנו,
כן להכווין את האג'נטים, שעוד שנייה אני אדבר על זה בשקופית הבאה, אבל כן להבין מה הם עושים. וזה לא נושא הרצאה, אבל כמובן היום אי אפשר בלי AI. בואו רגע נדבר על זה. אז קודם כל כמובן לקרוא את הקוד, שזה אמור להיות א' ב' של ג' ד', כאילו אם השם שלנו רשום על הקוד הזה, אנחנו צריכות לדעת מה כתוב שם. להבין, לא רק לקרוא. וללמוד, אז כמובן תסביר לי את הפונקציה, תסביר לי את הסרוויס, תסביר לי את הפלואו, תסביר לי משהו, כאילו עיקרון מסוים בעולם שלא יודעת, שקיים, אני פשוט רוצה להבין את העיקרון הזה, תסביר לי, הוא יכול לעשות את זה. והכי הכי חשוב, אם אני יכולה לתת טיפ של אלופים, של אלופות, אז הפלנינג מוד הוא מדהים, וה-ask mode הוא מדהים, אם מישהי משתמשת בקרסר, אני בטוחה שיש מקבילות גם בקלוד קוד. אז למה זה טוב? כי זה גורם גם לנו, קודם כל זה יותר טוב מבחינת כאילו הביצועים של ה-AI. אפשר ממש לעשות plan mode ולג'נרט איזשהו מרקדאון, מי שמכירה את זה מקרסר, אבל גם אפילו לשאול אותו, איך אתה רוצה לעשות את זה? למה אתה, ואז הוא נותן לנו תוכנית, איך, למה עשית את זה ככה? למה, או יותר טוב, אם אנחנו רוצות להגדיל ראש, וזה אני כבר לא בטוחה שבאמת תעשו, אבל כדאי לפעמים לפחות לעשות בעצמי, לשאול אותו מה אתה חושב על זה, ואז לבקש ממודל אחר, תתכנן לי את זה, ואז להשוות מה אני עשיתי, מה הוא עשה, מה ההבדלים, ללמוד מזה. מי שתגדיל ראש ותעשה את הדברים האלו, זה באמת טיפ של אלופות. והכי חשוב לי לומר שקוד מנקי, קוף קוד, זאת לא כללה וזה לא דבר רע, אבל זה לא שלב שאנחנו רוצות להישאר בו, זה שלב שאנחנו רוצות לחזור אליו. למה זה שלב שאנחנו רוצות לחזור אליו? במקצוע שלנו, בתור מפתחות או נשים טכניות, אז הרבה פעמים אנחנו נלמד עוד ועוד טכנולוגיות במהלך הקריירה שלנו, זאת אומרת למשל אם עכשיו אני כותבת C ואחרי זה אני כותבת Java, אז אולי בג'אווה אני שוב קוף קוד, אבל ב-C יש לי לא יודעת 10 שנות ניסיון. עדיין בג'אווה יכול להיות שברגע הראשון אני אהיה כזה מה עושים. היום עם AI אולי פחות, אבל אולי בקוד בייס חדש אני ארגיש את זה. בשלב מסוים אני ארגיש את זה שוב. וזה סבבה, זה מצוין, זה אומר שאני מתקדמת ושאני לומדת משהו חדש. ומשם אני כבר יודעת מה לעשות. עכשיו, זה לסרוק, כדאי, זה כמה כתבות שאני ממליצה לקריאה, וגם יש שם את המייל שלי, מי שרוצה לכתוב לי לגבי עוד חומרים או שאלות ספציפיות, אז ממש ממש בכיף ואני אשמח. אני אתן רגע לסרוק, מי שעוד לא סרקה. אוקיי. ועכשיו אם יש לנו שאלות אז מוזמנות לשאול. אם אין אז זה גם בסדר. סליחה על הדברים. אמ, רציתי לשאול, כשאת נכנסת לעבודה חדשה או לפרויקט חדש או לכאילו קוד בייס חדש, כאילו יש איזשהו תהליך כזה שאת עוברת ואת עושה כדי להבין מי נגד מי, מה לשאול את ה-AI, מה להסתכל, מה לבדוק, כאילו. אוקיי, אז זה דבר שהוא קצת מורכב, וגם בתכלס מנהל צריך לדעת לכוון אותך גם לזה, כי כל קוד בייס הוא שונה, אבל איך שאני אוהבת לגשת לזה, זה קצת כמו, וואי, האמת שזה גם מתקשר למשחקי מחשב, זה קצת כמו משחקים שהם כזה open world, אז נגיד אנחנו מגיעים למקום אחד במפה, ואני לא מנסה ישר כאילו להבין את כל המפה, אני מנסה קודם להבין מה יש מסביבי. לדוגמה, הרבה פעמים בקוד בייס חדש, זה לא שאנחנו נקבל שבועיים לקרוא את הקוד בייס, אנחנו נקבל משימה, אוקיי? אז נגיד משימה קטנה שנוגעת באיזה סרוויס, או באיזה קומפוננטה, או באיזה לא יודעת מה, אוקיי? ואז
אז אני מתחילה מלהבין את הסרוויס הזה, להבין מה הוא עושה. כמובן, כאילו זה אחרי שהבנתי את הרעיון הכללי של הקוד בייס, וכאילו נניח אם אני קוד בייס, נגיד אם אני לא יודעת אינסטגרם, אז אני הבנתי שיש לי פוסטים, ואני הבנתי שיש לי אנשים, וזה משהו שהוא לפני שבכלל התחלתי להסתכל על הקוד בייס. אז זאת אומרת שאני רואה את השמות, they make sense, אני מבינה מה כתוב, אני מבינה מה הם אומרים. ואז כאילו אם אני נוחתת באמת במקום מסוים, אז אני מתחילה להסתכל סביבי ולהבין מה יש פה. כן, אני מתחילה לעשות אינטראקציה עם הדברים האלו, ואז לאט לאט כאילו ככה אני מתקדמת לגבי דברים אחרים. לגבי AI, אז זה ממש מתקשר בדיוק לזה. AI, אפשר לבקש ממנו מה הסרוויס הזה עושה. דוגמה, הוא נותן לי הסבר, לא הבנתי את ההסבר, אז אפשר להמשיך לשאול, כלומר, רגע, לא הבנתי את הדבר הזה והזה והזה, שאתה עכשיו אמרת לי מה זה אומר. והוא מעולה בזה, הוא ממש מעולה בזה, כאילו פשוט ככה, פשוט לנהל את השיחה הזאת ולאט לאט, כאילו לא לנסות להבין עכשיו את כל הקוד בייס בשנייה אחת, אלא לאט לאט חלקים חלקים, וזה תהליך וזה בסדר. אני תודה. מקווה שזה ענה על השאלה. כן, מאוד. אם עוד מישהי רוצה לשאול, אז עכשיו זה הזמן. יש לי שאלה, אבל אני לא יודעת אם זה לא כל כך, זה קשור ולא קשור, אולי מורכב, אבל נתקלתי בשבוע האחרון, איך אפשר לדבג מערכת מורכבת? זאת אומרת שאני לא יכולה פשוט להריץ ולעבור סטפ סטפ. איך אני מפצלת את התהליך הזה? אוקיי, אז לדעתי זאת כן שאלה קשורה. אמ, אני אענה על זה ככה, תראי, כל פרויקט הוא שונה, אז אני לא יכולה להגיד בדיוק בפרויקט שלך, אבל אני כן יכולה להגיד שגם מבחינת לדבג, אז הרבה פעמים איכות הקוד היא מאוד משנה את החוויה של לדבג. זאת אומרת, אם יש לנו באמת מבנה שהוא ברור ושמות אינדיקטיביים לדברים, אני אוכל למצוא את עצמי. זאת אומרת, אם אני יודעת שיש לי באג סתם, נלך על האינסטגרם רגע שדיברנו עליו, אז נגיד יש לי באג בזה שכשאני מנסה להעלות פוסט אז אני לא מצליחה. אז אני הולכת לאותו הסרוויס שמעלה את הפוסטים ישר, כי אני אומרת יש לי בעיה בזה, אני אסתכל על זה ואני מתחילה לקרוא איזה פונקציות הן הפונקציות הנכונות. לפעמים גם לוגים כמובן, לפעמים זה, אבל בעיקרון אני קודם כל מסתכלת איפה הבעיה, אני מתחילה לקרוא, ממש מתחילה לקרוא את הדברים שמה. אם הדברים ברורים, אני אוכל לעבור על הפלואו, אני אוכל לעבור על הפלואו הספציפי שאני צריכה, גם אם זו מערכת מורכבת. עכשיו, לפעמים יש באג שהוא, וואו, כאילו הכל נופל, יש לי טיים-אאוט בהכל, אז אני לא מדברת על זה עכשיו, כן? זה מקרה אחר. ובעיות תשתיתיות וכאלה, זה באמת יותר מורכב בקוד בייסים גדולים, אבל אם זה משהו ספציפי, אז הרבה פעמים אפשר להתחיל פשוט לקרוא את הפלואו של מה שאני מנסה לעשות, ממש ככה. והרבה פעמים לאט לאט אני גם מוצאת את עצמי, אז שוב, זה שונה לכל קוד בייס, אבל כן, אני מוצאת את עצמי ככה, וגם עם הזמן והניסיון מגיעה האינטואיציה של מה יכול להשתבש בדברים מסוימים. אז כן. היי, יש לי גם שאלה. אני לא יודעת עד כמה כאילו יש לזה תשובה חד משמעית, אבל אולי, אז לגבי כזה נוחות של קוד שיהיה קריא, ודיברת גם על השמות אינפורמטיביים ודברים כאלה, אבל כאילו בסוף נגיד מגיעים לסביבת עבודה ויש איזה שהם קונבנציות, גם לא יודעת, הרבה פעמים מרגיש לי שכזה כמה שיותר קצר, זה כאילו יותר מגניב וכזה, ונגיד אני מעדיפה שמות יותר אינפורמטיביים, או אפילו להוסיף קומנטס כזה לקוד, שאם אני עוד 3 חודשים ניגשת שוב, או אם מישהו חדש ניגש, אז כזה זה ברור, אבל ואז כאילו מה עושים עם הקונבנציה במקום עבודה היא כזאתי, וזה קצת סותר את הנוחות שלי של הכתיבה. אוקיי, אז זה באמת לא תשובה אחת, ואני מכירה את ההרגשה הזאת, האמת. בגדול, אם הקונבנציות הן הקונבנציות, אז אנחנו לרוב כן ננסה להתאים את עצמנו לקונבנציות, אבל נגיד הקטע הזה עם הקומנטים, אז הוא ממש דיבייט, יש אנשים שממש לא אוהבים את זה, וחושבים שאם צריך קומנט אז כאילו זה לא מספיק ברור, ויש אנשים שממש אוהבים את זה, ועבדתי במקומות כאלה וכאלה, האמת.
אז זה באמת יכול להיות טיפה מבלבל, ולפעמים אנחנו לא נוכל לעשות את מה שאנחנו הכי מעדיפות לעשות במקום עבודה החדש, אבל גם כאילו יש מקום לדבר על הדברים. זאת אומרת, אם באמת יש משהו שאני עושה, שאני לא עושה אותו סתם כי התרגלתי לעשות, אלא באמת יש איזושהי סיבה ממש טובה שאני חושבת שזה עדיף, אפשר להעלות את זה, כאילו אפשר להגיד, אני חושבת שכאן צריך להיות ככה, אני חושבת מה דעתכם, כאילו. אני חושבת במקום שיש אנשים שהם מבינים ונחמדים והכל, אז כאילו זה דבר שהוא יתקבל הפוך כיוזמה ובברכה ובטוב. אז אני חושבת שיש מקום לדבר על זה, אבל כן, אנחנו בסוף, אם יש קונבנציות מסוימות, אז אנחנו נצטרך לנסות להבין למה הקונבנציות הן in place, וכאילו להתמודד עם זה כמו שאנחנו יכולות להתמודד עם זה. תודה רבה, סבבה, תודה. אוקיי. טוב, אז יש עוד שאלה בצ'אט שאני אקריא אותה. אה, אז בעצם יש כמה שרצו לדעת מה הדרך השלישית לשאילתה היעילה שהצעת. כאילו, כמה מילים כזה, מסקרן אותה. אוקיי, אז אפשר לעשות משהו שנקרא join, אבל זה כאילו לא משהו יש לי פשוט כאילו שקופית מוכנה על זה, אני יכולה או לצרף אותה או לשלוח אותה, זה גם קצת הסבר ארוך, אז אני לא יודעת אם עכשיו ככה על רגל אחת זה, אבל תקראו על join, אפשר פשוט להוסיף כאילו גם אם זה שתי טבלאות, בסוף כאילו הנקודה היא כזאת שאם זה שתי טבלאות עדיין אפשר להשיג את הדאטה משתיהן בו זמנית, זה הנקודה. מעולה. טוב, למישהי יש שאלה אחרונה פה? שיר, אני רק אשמח לשאול אם המצגות יישלחו אלינו במייל, אני חושבת שאמרת בהתחלה, המצגות אני מוסיפה אותן פשוט בתיאור של בעצם ההרצאה הזאת עולה ליוטיוב, ובתיאור של ההרצאה יהיה גם את המצגת של שחר וגם את המצגת של הקהילה. ויש קישור או משהו לערוץ יוטיוב? כן, כאילו א' היה בהתחלה, ואני גם אשלח כזה, באמת, אני אגיד לכם שההקלטה עלתה, אז זה גם יהיה עם הקישור. תודה רבה. זה כיף. אז שחר, היה מדהים, ותודה רבה. ו... באהבה, היה לי מאוד כיף. זה כיף. טוב, אז שמחות שהייתם איתנו, באמת, אני יכולה להגיד שאני למדתי המון מההרצאה הזאת, ואני בטוחה שגם אתם, גם הצ'אט מלא כזה בתודה רבה וזה. פשוט אנחנו יודעות שאת לא רואה את זה כרגע, אז אני אגיד. זהו, ושיהיה ערב מעולה לכולן. תודה רבה, היה סופר מעניין ומלמד. איזה כיף.